אתמול אני יושב עם חברה קרובה שלא ראיתי הרבה זמן, אנחנו אוכלים צהריים באיזה קפה, ותוך כדי שאנחנו אוכלים היא עושה מלא סידורים ומפיקה מיליון דברים, ו... אני שמחשב שאנחנו אוכלים צהריים, ואז היא אומרת לי, תגיד, שרנו, הבית שאתה, אתה גר באותו בית? אני אומר לה, כן. הבית הזה, כבר קנית אותו בבעלותך? אני אומר לה, לא, למה לא קנית? אני אומר לה, אין לי כסף לקנות אותו. מה, אתה בטוח? ואז אני מרגיש, כאילו, במפת שלה, אני מרגיש משהו של באמת דאגה, היא באמת דואגת. וואו, איך יכול להיות? איך יכול להיות שבן אדם אין לו כסף לקנות בית של $3 מיליון? איך יכול להיות? אבל מאחורי זה, אני שומע גם את הדבר הזה ש... וואו, אם אני הייתי במצבך, אולי הייתי מתאבדת. אתם מכירים את זה? כל הנשים שבאות אליי לנסיכה בנושא זוגיות, מוצלחות, שהחברים אומרים להם, הן יושבות ופתאום מישהו אומרת להם, איך בחורה מוצלחת כמוך אין לה זוגיות? והן שומעות בכל הזה, קודם כל את הדאגה הזאת, את התדמה הזאת, וגם את האמירה, יאו, אם אני הייתי במקומך, מזל שאני כבר לא שם, אם אני הייתי בגילך במקומך, לא יודעת מה הייתי עושה. וזה מין צורב לך ישר באיזה מקום כואב של חוסר ערך. זה ממש, עבוד החברה הזאת גם שאלה אותי, תגיד, ומה אתה עושה עכשיו? אז אני עושה את הדבריי, והיא מפיקה דברי ענק, הסתכלה, זה בסדר, זה מה שאתה עושה. וכאילו כל זה נותן לך את הרגשה של, וואו, מי אני? ואז יש איזה שרינקינג, איזו התכווצות פיזיולוגית, פתאום כל האוויר יוצא ממני כמו מבלון. אתם מכירים את זה? כמו מבלון, פתאום, אין לך אוויר יותר. כל האוויר יצא ממך, אתה פתאום כלום. עכשיו ברור שהיא לא עשתה כלום. אבל זה משהו במבט הזה המודאג שאומר, אם הייתי במקומך לא יודעת מה הייתי עושה, שהוא נוגע בך, הוא צובט בך, הוא מציב לך איזה מראה, ופתאום כל חוסר הערך שלך עולה. כל הסיפור שלנו כמובן על חוסר הערך שלנו עולה, זה רק סיפור, כן? הוא עולה חזק מאוד, והוא מקווץ אותי פיזית. פתאום אני חסר אנרגיה, לא מסוגל לדבר, חלש, הוא צריך את הבית, השכב במיטה. אז מה עושים? אז אני מניח שלכולכם זה מוכר בסיפור כזה או אחר, שפתאום יש לכם את הדבר הזה, זה עולה. יכול להיות גם מסיפור עצמי, כמובן, אבל במקרים האלה שמישהו אומר לך עם המבט הזה, פתאום יש לך את ההתכווצות הנוראית הזאת, אז מה עושים? אז בדרך כלל הנטייה הטבעית שלנו היא קודם כל להגיד, להתחיל לחשוב מה זה באמת נכון, אולי באמת אני לא בסדר, כן, אני זה, הנה הוכחה, נכון, הנה עוד אנשים אומרים, להעליב את עצמי יותר. זה דבר אחד, לחפור בזה. דבר שני זה להעליב את האחר. את ותראי אותך ומי את בכלל. אני יותר זה ואני יותר זה. נראה אותך, הולך לצחק את כדורסל. מי את בכלל? ולהאשים את האחר, להעליב את האחר, לנסות למצוא דרך שבו אני מעל האחר. אבל זה לא עוזר. כל הדרכים האלה החיצוניות לא עוזרות. מה עוזר? שאני מוכן להיות עם המקום הזה. עכשיו, אנחנו ממש לא רוצים להיות עם המקום הזה. זה נורא כואב המקום של החוסר הערך העצמי. זה קיבוץ פיזי, זה פיזית כואב. אתה מרגיש חסר אוויר, אתה מרגיש פתאום שכל אנרגיית החיים נלקחה ממך. אבל צריך לאפשר לסערה הזאת לעבור, לתת לה מקום להיות, לא לפתור אותה מנטלית. לתת לה להיות ולהבין שזה לא אני הסערה הזאת, זה לא אמת, זה לא שום דבר, זה סיפור. שהוא מפעיל משהו ישן אצלי, שאפילו לא קשור לסיפור הזה עצמו. הוא קשור לפעם שאמרו לי, אתה משהו לא בסדר אצלך. בוא נעית, אתה משהו לא בסדר איתך. זה הסיפור, משהו לא בסדר. Something wrong with you. משהו לא בסדר איתך. זה הבושה הזאת, משהו לא בסדר איתך. זה הסיפור מהילדות שמופעל. איתך משהו לא בסדר. אז אני רוצה להגיד אתכם, הכל בסדר איתם. עם דירה, עם זוגיות, בלי דירה, בלי כסף, עם זה, עם פה, עם שם. אנחנו בסדר בדיוק כמו שאנחנו. אז כשזה עולה, זה לא עוזר שאני אגיד אני בסדר כמו שאני, אבל אני לא צריך להגיד כלום, אני צריך להרגיש את השערה הזאת, זה פאטרן ישן, זה תוכנה ישנה שעולה, היא מאוד חזקה, אבל היא רק תוכנה, היא רק שערה פנימית, כמו שהייתה שערת קרמל, ותקלנו עליה מהחלון, אז אותו דבר, שערה פנימית, בוא נסתכל עליה מהחלון, לא קל, אבל זה התרגול המנטלי. וואו, הנה השערה, אני מאפשר לה להיות, מסתכל עליה, כן, יש קיבוץ, כן, לא בא לי על זה, כן, זה מרגיש לי מוזר. תן לזה להיות, והשערה שוכחת, אחרי כמה דקות, באמת לא הרבה דקות, השערה שוכחת, ואם אתה צריך קר את עצמך למקום אחר, זה גם בסדר. אתה לא חייב להישאר בגשם, הולכת למקום אחר שיותר נוח לך, עם אנשים שאתה מרגיש יותר נוח,
זה בסדר גמור. אבל השערה שוכחת. היא שוכחת והכל בסדר, כי אתה ראוי. צריך לזכור, אנחנו ראויים מטבע בריאתנו. אנחנו לא רואים כי השגנו משהו, כי יש לנו בית, כי יש לנו זוגיות, כי יש לנו זה, כי קנינו, כי עשינו, כי תפקדנו. אין איזה שום קשר. אני ראוי מהטבע שלי. אני ראוי בגלל שאני כאן, זה הכל. אז כשאני יכול לקחת טיפה אחורה למקום שצופה בזה ואומר, זה רק סיפור, ואני אתן לה שערה, ואתן לה להיות, ואני אתן לה לעבור, והכל עובר, ולא נכנס לחשיבה מה אני צריך לעשות עכשיו לשנות את מצבי, או השוואות. שום צורך. זה, יש ביטוי לזה. אין שום צורך. אז פעם הבאה שאומרים לך, איך בחורה מוצלחת כזאת, לא בזוגיות, את מרגישה את הקיבוץ הנורא הזה? את יכולה לתקשר את הקיבוץ הזה? אבל אם זה גם קשה לתקשר, לפעמים זה קשה, הנה אני לא תקשרתי, זה קשה לתקשר לפעמים ברגע הזה. תרגיש את הקיבוץ, קח את עצמך רגע, ציטה, תרגיש את זה, שתי קוסטי, אף אחד לא נגדך, העולם לא נגדך, אל תהיה נגדך, זה תוכנה ישנה שאומרת, אני לא בסדר. ודרך אגב, היא תעלה גם שתהיה בזוגיות על משהו אחר. זה לא ייפטר על ידי המעשה הספציפי. זה לא נפטר על ידי איזו פעולה חיצונית. זה נפטר על ידי שאני מוכן להרגיש את זה ולחבק את עצמי ולהגיד, זה בסדר ילד, אתה ראוי. אתה ראוי. אתה לא מוזר, אתה לא שונה, אתה לא למה אתה כזה. אתה כזה, זה בסדר להיות כזה. זה בסדר להיות בדיוק כמו שאתה, ומי צריך לתת את החיבוק הזה? אני לעצמי. זה בסדר, וזה קשה באותו רגע של כיבוק, אבל זה מה שצריך. חיבוק של המקום הזה, המקום המפוחד, שמרגיש לא ראוי, שלא קיבל את זה בעבר. ככה נותרה התוכנית הזאת. תת לו את החיבוק ולהגיד, שרנו, אתה ראוי, זה בסדר גמור. אתה ראוי לשבת פה, והכל בסדר גמור. אתה יכול לתת לסערה לעבור. אז שזה קורה לכם, אל תחפרו, אל תשיבו. תנו לסערה לעבור, חבקו את עצמכם, זו רק תוכנית, זה רק קרמל הפנימית. וזהו, תמשיכו ביום המקסים שלכם, תראו איזה יום יפה. שיהיה לכם יום מהמם.